היום אמר והנמאר תשעה באב, שכל הדברים הקשים והמרים שהעם ישראל עבר בו, זה היום שהוא היה היום המרכזי של הדברים הקשים, חורבן בית המקדש, בית ראשון, בית שני. היום הזה אנחנו עומדים להיכנס בו בשעות ובזמן הקרוב, ואנחנו רוצים שכולנו ניכנס במחשבה שהיה ברגעים הקשים לפני שנחרב בית המקדש, שבדעה ובמחשבה הזאת כולנו ניכנס ונחשוב בזמן ובשעות האלה. המדרש אומר שהקדוש ברוך הוא ראה את החטאים, את האבונות, את הדברים הקשים שעם ישראל חטאו ועשו, והיה כתרוג גדול גדול על עם ישראל. הקדוש ברוך הוא לא רצה רק לשבור את העצים ואת האבנים, את בית המקדש, אלא הקדוש ברוך הוא היה לו החלטה חס ושלום להכחיד את עם ישראל הכחדה גמורה, שלא יישאר שריד ופליט בעם ישראל. ועלו אבות העולם ובכו והתפללו, והקדוש ברוך הוא לא שמע לאף אחד. אברהם אבינו עלה, יצחק אבינו עלה, יעקב אבינו עלה. אברהם אבינו אמר לקדוש ברוך הוא, תזכור ריבונו של עולם שאני הייתי היחיד בעולם, והקרבתי את הבן שלי, והייתי עם האמונה התמימה בך, מה שאף אחד לא היה, דחה אותו הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, ראית איך הם עבדו עבודה זרה, ראית איך הם בגדו בי, ראית איך הם התנהגו כלפיי, דחה הקדוש ברוך הוא את אברהם אבינו. עמד יצחק אבינו, בכה לקדוש ברוך הוא, ואמר לו, ריבונו של עולם, הייתי בן 37, אמרת לאבא שלי להקריב אותי, יכלתי להתנגד, לא התנגדתי, הייתי עולה תמימה, דחה אותו הקדוש ברוך הוא. עמד יעקב אבינו, בכה לקדוש ברוך הוא, ואמר לו, עמדתי ונלחמתי, עבדתי אצל לבן, התמודדתי עם עשיו, עשיתי כל מה שעשיתי, המיטה שלי שלמה, י' ב' שבטים, שבטי העדות לישראל, דחה אותו הקדוש ברוך הוא. עמד משה רבנו, בכה לקדוש ברוך הוא, אמר לו, 40 שנה הייתי כסוס רץ לפני בני ישראל במדבר, 40 שנה עקות בדור ואומר, עם תועה לבבה, דחה אותו הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אמר לכל אבות העולם, ראיתם מה בני ישראל עשו, ראיתם איך בני ישראל התנהגו, עבדו עבודה זרה, שנאת חינם, שלוש עבירות, גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, עשו את כל הדברים הקשים, איך אני אסלח להם? הקדוש ברוך הוא היה בהחלטה חזקה, החלטה סופית, חס ושלום, להכחיד את עם ישראל, וחס ושלום שלא יישאר שריד ופליט בעם ישראל. ואז עמדה רחל אימנו, והלכה לפני הקדוש ברוך הוא, ואמרה לו, ריבונו של עולם, אני אישה קטנה, אני כלום, אבל היה לי בעל, קראו לו יעקב אבינו, והוא אהב אותי אהבה גדולה, והוא רצה להתחתן איתי, והוא עשה הכל בשביל להתחתן איתי. 7 שנים היה מוכן לעבוד אצל לבן, הרמאי, השקרן, בשביל להתחתן איתי, והאהבה שלו הייתה אהבת אמת. וראיתי את אחותי לאה שרוצה מאוד את יעקב אבינו, ובוכה, והעיניים שלה מלאות בדמעות, והעיניים שלה תרודות, והעיניים שלה כבר נהיו חולניות מרוב דמעות, שפחדה ליפול בגורלו של עשיו. ולקחתי את בעלי, את יעקב, ומסרתי אותו בלב שלם לאחותי ללאה, ולא היה לי שום כתרוג ושום צער ושום שאלה כלפי הדבר. עשיתי את זה בלב שלם ובנפש חפצה, ומחלתי על כבודי. אז אתה, ריבון העולמים, אלוקים, שאין אצלך יצר טוב ויצר רע, ואין אצלך נקמה, ואין אצלך מחשבות פרטיות, אתה מקפיד על עם ישראל, ואני, שהיה לי רצונות פרטיים ומחשבות אנושיות, ויתרתי על הכל ולא חשבתי על כלום בשביל אחותי, אתה לא תלמד מה שאני עשיתי, ואתה תרצה להכחיד את עם ישראל? מתי שרחל אמנו גמרה לומר את הדברים שלה, אמר לה הקדוש ברוך הוא, קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרומרים,
רחל מבכה על בניה, מענה לנחם על בניה, ואז הקדוש ברוך הוא מבטיח לרחל אימנו, ואומר הקדוש ברוך הוא לרחל אימנו, מנעי קולך מבכי ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך, ושבו בנים לגבולם, ויש תקווה לאחריתך נאום השם. שמה הקדוש ברוך הוא הוריד את החתימה ואת הגזרה להכחיד את עם ישראל, שחס ושלום עם ישראל יכחד, ושם הקדוש ברוך הוא החליט לשבור את העצים ואת האבנים ולהשאיר את עם ישראל חי וקיים, ולתת לעם ישראל צ'אנס שביום שיעשו תשובה הוא יבנה את בית השלישי והכל יחזור לאיתנו הראשון. כל יהודי ביום הזה, שהוא יום של מרמור גדול של כלל עם ישראל, שעם ישראל מדורי דורות ביום הזה ממורמרים, וכמו שאפלטון, שהיה האיש החכם הגדול ביותר בעולם, פגש את ירמיה הנביא על חומות ועל השברים של כותל המערבי, וראה אותו בוכה בכותל המערבי, ואמר אפלטון לירמיה, שמעתי שאתה איש חכם, מה אתה בוכה על אבנים שנשברו? אמר ירמיה לאפלטון, מי שלא בוכה על העבר לא יזכה לראות את העתיד. היום הזה שאנחנו מלאים במחשבות, היום הזה שאנחנו מלאים בירורים על המחלוקות והסנאות והחוסר אהבה אחד כלפי השני והרצונות העצמיים, ולאן הביאו אותנו ולאן לקחו אותנו ולאן עדיין מובילים אותנו. הרי דור שלא נבנה בית המקדש בזמנו כמו שנחרב בזמנו. השנה שאנחנו נמצאים בערב תשעה באב, ההרגשה האמיתית צריכה להיות כמו שהיום נחרב בית המקדש. מי שלא מרגיש את זה, אז הוא לא הבין את העומק.